Tenos ona je sa nama. הנה, ג'רמי פרגו, אחרי הפציעה הקשה ממנה הוא סבל, רגע לפני פתיחת עונת היורוליג, לראשונה על הפרקט, העונה בליגה. דונלדסון עכשיו על נמרוד לוי, לא לוקח אותו, גרשון מרחוק, לקריבה. מתפרצת של נמרוד לוי, ועוד שניים. הנה הזריקה, קצר, ריבאונד פרגו. בוא נראה את המתפרצת שלו. פרגו מכניס. הוא מקבל את זה, והנה הנקודות שלו, ג'רמי פרגו. או יותר נכון, קורים דברים טובים, נכון? ג'רמי פרגו. מרים את הזריקה הזו ושם אותה. טאץ' נשאר. מנצחת בנהריה, תוצאת סיום. 89-57? 89-75. פרגו מתפרון. האם הוא נגיד עולה בחמישה עם ג'רמי פרגו? האם הוא משנה את הקבוצה? האם הוא נותן לו דקות משמעותיות או סביב ה-6-7 דקות? תלוי איך המשחק יתפתח.